שלום, קוראים לי דניאל. זה הסרטון השני שלי. אני רוצה עכשיו להראות לכם הריגה שלי עם throwing knife. תסתכלו אותה. זה בהילוך איטי, בסלואו מושן. עוד מעט אני אעט את זה קצת. הנה פה בעצם. הנה פה העפתי את הסכין. הנה יפה. זה בעצם ההריגה. ועכשיו אני אחזיר את זה קצת אחורה. ואני אראה לכם איך זה קרה בגוף ראשון. שים את זה על הילוך קצת מהיר, כי אין מה לראות. תודה שצפיתם וביי.